היי לכולם, מה קורה? היום אנחנו הולכים לשחק בפאזל והיום הם הולכים להעביר יום, אז תבואו איתן, פשוט אני צריכה לחשוב על, תכתבו לי בתגובות לאן אתם רוצים שאני אפיל, שהם ינסו, תכתבו בתגובות, כן, תכתבו בתגובות. אז כמו שתמיד מתחילים עם פאזל משחקת, כמובן. שכחתי להניח. אוקיי חבר'ה, לא שמעתם אותי מקודם נראה לי, אבל עכשיו אתם שומעים אותי נכון, אז יאללה. תזכרו שתמיד הבית שם. ונראה לי אין לי נושא. עכשיו 1 בצהריים, עדיין אצלם. והם הולכים ליהנות ולשחק. לא, כאילו, ליהנות בבית עכשיו. עשיתי אותם הולכים לגן שעשועים, עכשיו הם יחזרו הביתה. רגע חבר'ה, אני חושבת שאני צריכה רגע קודם ללכת לגן שעשועים האלה, שהם בה, כל המשפחה. כן, הגן שעשועים. אוקיי, כולם מוכנים בעצם? אוקיי, נעשה אותם פשוט הולכים. יאללה, נעמי, בוא נלך. אמא, איזה... אוי לא. אוי לא. אמא, איזה בוס שהולכים, כן, אבל חייבים כבר 1 בצהריים. היינו מ-12, קדימה, צריכים קצת ללכת הביתה. טוב, אם חברה תתקשר אליי, אפשר לבוא אליה או שהיא תבוא? כן, מאמי. יאללה, מאמי. טוב, הם הולכים לבית. כן, אני מביאה אותם. אין כמו לבוא הביתה. אין, לא כמו לבוא הביתה. רגע, אני אפשר להוציא אותה. אני רגע. הנה, בופ, בופ. ונביא את זוהר. טוב, אם אתם אומרים מה, אז הם עשו לזוהר תספורת מהממת. תכתבו בתגובות עם המאמנת. וואו, של מי היו הזה? אל תגידי, זה שלי. חכון. נו תביא, איך אתה צריך לתפוס את זה? כי זה נפל אבל אני מתחת כשם. תביא לנו, זה שלנו. כן, תביאי לו אמור. טוב. נושיט מעגל אמור. טוב, יאללה. אני אוהבת את זה. אוי, בטעות האמא לקחה. אני אוהבת את זה. עכשיו, אריוש גם יצאת מעגלה. אבא, אנחנו משחקים בסלון. אוקיי, חמודים.
בואי נשחק, הם משחקים כאילו בסלון, כאילו טודונטון, הוא מתקשר, הלו? שלום הילה. רוצה שאני אבוא לך? את רוצה לבוא אליי? עכשיו אני שואלת את אמא שלי, אמא, חברה שלי לי יכולה לבוא, חברה שלי אמא יכולה לבוא, כאילו קוראים לה אמא כי שכחתי מה השם שלה. כן, היא יכולה לבוא, בטח. את יכולה לבוא, בואי. סבבה, ביי. כן, אני מאוד ממש פה. בואי רגע, אני רוצה שתבואי איתי רגע לחדר שלך. מה זה? אני אסביר לך, זה מה שאני רוצה שתבואי. אני גם אלך לחדר שלי. כן. אני צריכה ללכת לחדר שלי. בואי, זה יכול למצוא את המשפחה שלך. זה לא עוצר את החברות שלי. האמת? כן, זה פשוט נפל לי בחדר. וואו, שימה. אני אספר לך את זה בחדר. זהו, זה הולך להיות מעניין חבר'ה. אתם תראו למה זה יהיה מעניין בסוף. חכו עד סוף הסרטון. שאני דוגמה לך שאנחנו הוא לא חבר שלי. כן. הנה אני אספר לך בחדר. אני משחק במחשב. נו, כאן מה מעצבן? לא לקחתי את הקלמר, הנה. תחשבו כאילו במחשב ושם את האוזניות. כאילו יצרה אותו בזמן משחק, תסתכלי. זה יכול לעצור את החברות שלי, זה לא עוצר. זה רק הצ'ארמי שאני רוצה, אבל אותך לא. יאללה, תנסי את זה. יאללה, ננסה. בטוח ש... זה עצרת כל המשפחה שלך. מתי ש... אני מתינה חברים, לא יודעת אם אני מתינה. בחיים האמיתיים אמרתי את זה. הנה. יאללה, רוצה שנעשה... הנה, עצור. נעצור אותך? לא, זה לא עצור אותי. אני בשוק. עצרת את אח שלי בזמן משחק. מה עצר? כן, שלא הכרנו, היה לי. יאללה, אני יכולה לפסול אותנו. טוב, לא צריכים עכשיו, יאללה. היא פסלה אותו. יאללה, המשך. איך מתתי? יאללה. נעצרתי רגע את כולם. כאילו עכשיו הקטנים הולכים לחדר. בוא נעצור את הקטנים. בואי לך אחר מה את עצמי. עצור. וואו, אני בשוק שיש לך את זה. כן, זה אני אמרתי לבוא לך כדי להראות לך. עצרת אותם. תודה רבה. רוצה שנשחק? זה מה שאנחנו בינתיים יכולים לשחק. מה, פה צריך חדר שלהם? וואו, אני אהיה אחת קרן. הם פשוט בעצור. טוב, כבר נהיה משעמם, רוצה שאני... כעבור 12 דקות. טוב, עבור 12 דקות, בואו נשים לה את זה, ונשים לו את זה. לא, אבל בכאילו. עדיף שאני לא אכנס, שלא חשוב שבלבלתי אותה. המשך. נאבד איך אני מחכה. איך? אני החזקתי את חכני, ואני החזקתי את זה שלי. מוזר. טוב, לא נורא, אולי מתבלבלנו. יאללה, בוא נעיף את דובי ואת הארנבי ונשחק. אני בשוק, איזה מגניב. עצור.
אח שלי נמצא, אני לא לשחק פה פיניון, הוא פשוט לא מסכים לי. כן, תשחקי ביער. יואו, אני רוצה... יואו, זה היה החלום שלי, איך יש לו את זה? איך הוא נעצר? שלום, אני מתעסקת לך ביו-יו. היא מתעסקת לו ביו-יו. וואפלה, איזה אני בשוק שיש לך את זה. וואו, יואו, זה החלום שלי שלי גם. קחי לו. סתם לא יזכה לאמא. בכיין, סתם לא. הוא לא כזה בכיין, טוב נסדר לו את הקלמר. לוקחים את הקלמר. עכשיו טוב, עדיף כן, אני מציעה גם. אתה מתחיל להיות משעמם. המשך. כעבור 1.5 שעה מאז שהם שיחקו. אוי, כן אמא. מאוי, צריכה לחזור הביתה. טוב, אני צריכה ללכת הביתה, כך שעשינו כיף. אז היום עכשיו היא צריכה ללכת. אז תודה רבה, אז חברים, יש לי משהו להגיד לכם. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. אני עצרתי היום את אחים שלי, חוץ מזוהר, כי זוהר לא התעללתי בה. הם התעללו בכל המשפחה, כאילו בזה, הם לא הרבה יצאו בלגן. כן, אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. כאן הייתם בסרטון עם מאיה, ועכשיו אני אוהבת אתכם, אני אוהבת אתכם, ונפגש בסרטון הבא.